שלום לכולם, אנחנו כאן בערוץ טוב, הערוץ שמביא את הכותרות, את כל העובדות, את כל הסיפורים הלוהטים, ומביא את מה שבערוצים אחרים לא רואים, את כל האמת ורק את האמת. לכן אנחנו זקוקים לתמיכה שלכם על מנת להמשיך ולתפעל את הערוץ הזה, ולהביא לפניכם את מה שבאמת הציבור צריך לדעת. לצידי נמצא היום עורך דין אפרים דמרי. שלום וברכה. שלום. תמיד כיף להיות לידך. רעיון, זהבה, יופי. שאלות כמו שצריך. אז היום אני חושבת שאנחנו נביא את אותו היילייט שכולם מדברים עליו, הסיפור של צווי איסור פרסום. נדבר על הקלות הבלתי נסבלת של צווי איסור הפרסום שניתנים חדשות לבקרים, בעיקר בבית המשפט העליון, בשבתו כבית משפט הגבוה לצדק, ונספר לכם מה הם אותם צווים, מה המשמעות שלהם, ובעצם באיזה נסיבות באמת ניתן לקבל צווי איסור פרסום, וכל זה כמובן אחרי החסות. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. טוב, אנחנו נדבר במפגש המקסים הזה עם דמרי על נושא צווי איסור פרסום, ונספר לצופים באיזה נסיבות אנחנו בעצם מקבלים צווי איסור פרסום, מי יכול להגיש בקשות לצווי איסור פרסום, ושאלות נוספות. בבקשה, הבמה שלך, עורך דין דמרי. טוב, נפשט את זה. מה זה צו איסור פרסום? צו איסור פרסום זה עמותה מסוימת, אדם מסוים, חשף משהו מסוים. זאת אומרת, אני לצורך העניין חשפתי עמותת שמאל כזו או אחרת, תומכת במחבלים או תומכת בכל מיני הפגנות כאלה ואחרים. אני מגיש נגדם איזושהי עתירה, במסגרת העתירה, עוד באה אותה עמותה ואומרת, רגע, אני רוצה צו איסור פרסום שהשם שלי כרגע לא יתפרסם, כדי שלא חלילה יחשפו את אותם תמיכות שאני עושה או מה שאני עושה. ויש ככה, צו איסור פרסום, כל בית משפט במדינת ישראל רשאי לתת אותו, במקרים שזה צווי איסור פרסום נגד ממשלה או נגד גורם רשמי של המדינה. גורם רשמי מסוים של המדינה, אז זה ניגש לבג"ץ או בית משפט המחוזי. מה שאנחנו רואים ושמנו לב בצווי איסור פרסום האחרונים שבג"ץ קבע, זה צווי איסור פרסום של נגד כל מיני ארגונים שהם לא כל כך מחבבים ואוהבים את אפשר לומר, לא רוצה להגיד בוא נגיד ככה, מהצד השני של הפוליטי, מהצד הפוליטי השני של המתרס, ובית משפט העליון נתן להם צו איסור פרסום, זאת אומרת לא לחשוף מה קרה שם ואת מה הם עשו. דבר את יכולה לעשות תחקיר מהיום כמה שאת רוצה, ובסוף את באה לחשוף אותו, מונעים ממך לחשוף אותו. טוב, תראה, קודם כל, אני חושבת, מהבחינה המשפטית, קודם כל צריך להזכיר שהסמכות של בית המשפט לתת צווי איסור פרסום, הוא מתוך חוק בתי המשפט, סעיף 70, נכון. שמדבר על עניין של מתן צווי איסור פרסום. כמובן שיש כל מיני סוגים של צווי איסור פרסום, יש ציבוריים, יש פרטיים, יש כנגד קטינים, כנגד חשודים, אגב, בתחום שלך, מי שחשוד בעבירות וטרם הורשע, לא ניתן לפרסם את שמו בדרך כלל. נכון, תלוי, שוב פעם, תלוי מה סוג העבירה, והאם העבירה בוצעה בתוך המשפחה או מחוץ למשפחה. זה מאוד מורכב, אבל בית משפט יש לו את השיקול דעת והוא יודע בדיוק להפריד. כאן אנחנו מדברים על צווי איסור פרסום,
שהם צווי איסור פרסום כמו מעין פוליטיים. צד גוש מסוים, או גוש ימין או גוש שמאל, מגיש נגד או גוש האחר, נגד עמותה ששייכת לגוש ימין או שמאל, ופה מתחילה המלחמה. האם לחשוף או לא לחשוף? האם לחשוף שעמותה כזו או אחרת תומכת במחבלים? אבל אתה יודע, העניין, הנושא של צווי איסור פרסום בעצם מתנגש עם העיקרון של פומביות הדיון. כלומר, מצד אחד קיים עיקרון על, שבו כמעט כל הדיונים בבתי המשפט, כל בפסקי הדין, מתפרסמים. כי יש פומביות דיון, והפומביות הזאת היא מהחוק. היא מעוגנת בחקיקה. ולכן אני חושבת שקשה מאוד למצוא לפעמים את האיזון בין צווי איסור פרסום לבין פומביות הדיון. זה הכוח שיש לשופטים. בדיוק. זה הכוח שהמחוקק נתן לשופטים. נתן להם לדעת בעצם להפריד מה הם יכולים לפרסם ומה לא. וכאן נכנס שיקול דעת המשפטי. וכאן נכנסת פסקת ההתגברות. וכאן נכנס חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. כבוד האדם, נכנסים כל מיני חוקים, אבל בוא, אני לא רוצה לשמם את הצופים, כי זה כבר עניינים משפטיים. בכל מקרה, צריך לומר שהתחושה היא... צריך לומר שמי שפוגע בביטחון המדינה, ומי שפוגע בחיילי צה"ל, במדינת ישראל, בסוג מסוים של אוכלוסייה, אסור לתת לו צו איסור פרסום. נכון. צריך לחשוף אותו, שכל המדינה תדע שאדם שפוגע בחיילי צה"ל, או תומך בקבוצות פרו-פלסטיניות נגד חיילי צה"ל ונגד מדינת ישראל, צריך לפרסם אותו, ושהציבור ידע בדיוק מי אותו גוף שמממן ומפרסם אותו. אבל זה בדיוק העניין, ובדיוק העניין שאני מדברת על הקלות הבלתי נסבלת של מתן צווי איסור פרסום. כשאתה מדבר על המשטרה שמבקשת, הרבה פעמים אנחנו פתאום נחשפים לכך שפרשה כן, אבל המשטרה מבקשת בעקבות, על מנת לא לפגוע במהלך חקירתי שלהם. בסדר, אנחנו לא שם זהב, אנחנו כרגע נמצאים בצווי איסור פרסום האחרונים, שניתנו על פרשת המרגל למשל. נכון, פרשת המרגל. מי שעושה חיפוש קטן בגוגל מוצא את השם של המרגל. לא יודע למה, מה זה לא יודע? למה מסרבים לחשוף את השם שלו? אנחנו מכבדים החלטה של בית משפט, לא מפרסמים את השם שלו. למרות שאין לזה שום משמעות, אגב. נכון. כלומר, אם היום, אז יש לי שאלה, אם היום אדם יודע את שמו של אותו מרגל, ומפרסם אותו בתקשורת. זה מפורסם. אוקיי, לא, מפרסם אותו בטוויטר או בפייסבוק. מפורסם בטוויטר ואיפה שאת רוצה. זה מפורסם. האם ניתן לבוא ולומר, הפרת צו איסור פרסום? כן, כן. ממש ככה. כן, זה המטרה של צו איסור פרסום. בסדר, אבל הוא מפורסם. פה אצלנו בערוץ זה לא יקרה, כי אנחנו שומרים על חוק. ברור, בסדר, בוודאי. אנחנו לא עושים דברים כאלה. אנחנו פה שומרים על החוק. לא עושים דברים כאלה, נכון? עכשיו, אגב, קיימות המון גישות, אם אני... קראתי בנושא הזה של צווי איסור פרסום, קראתי משפט משווה, ואתה רואה שבאנגליה ובארצות הברית למשל, או בגרמניה, הגישות הן שונות לגמרי. בעוד באנגליה הם דבקים בנושא הזה של צווי איסור פרסום כמטרת על, כלומר, זה לא עומד מול זכויות אחרות, זה נחשב כאילו מטרת על, בעוד שבארצות הברית, למשל, חופש הביטוי גובר על צווי איסור פרסום. ובאנגליה זה בדיוק ההפך, כלומר, חופש הביטוי נסוג מפני צווי איסור פרסום. באנגליה ובארצות הברית, בית משפט העליון שם לא הופך חוקים של המחוקק, הוא לא מתערב בחוקים של המחוקק. שלא בדומה לישראל, שפה בית המשפט העליון לוקח לעצמו סמכויות שאין לו לבטל חוקים, לשנות. הוא מבטל חוקים, חוק עובר בכנסת. הוא מחליט מה סביר, מה לא סביר. מה סביר בעיניו של אותו שופט. שר המשפטים רוצה להעביר חוק, רוצה לבצע איזשהו רפורמה משפטית. תיקונים, הוא רוצה לעשות תיקונים. מותר לו, זה בסדר. מתערבים, מה לעשות? צריך לשנות. הכל מתחיל בזה שלא עשו את התיקון, או את הרפורמה, לא הוציאו לפועל. צריך חברי ועדה לבחירת שופטים, וצריך גם שאותם חברי ועדה לבחירת שופטים, הם יהיו נבחרי ציבור, לא יהיו שופטים. אנחנו והודו, אנחנו המדינות היחידות בעולם, שבה שופטים בוחרים שופטים. נכון. רק בהודו. וגם, אגב, גם היום בהודו יש שינוי מגמה. אני חושב שרוצים לעשות את זה. יש שינוי מגמה. עכשיו, דרך אגב, לגבי צווי איסור פרסום, למשל בגרמניה, הם בחרו את דרך הביניים. כלומר, נתנו משקל רב לחופש הביטוי, אבל גם לצווי איסור פרסום. נכון. כלומר, מוצאים את האיזון. אני חושבת שבישראל יש קצת בעיה עם הסיפור הזה של האיזון, כי הרבה פעמים אתה נחשף שומע על צווי איסור פרסום, אבל אתה לא מבין למה. למה צריך צו איסור פרסום? בדיוק כמו במקרה של המרגל. הרי השם מסתובב, כולם יודעים, כולם מכירים את קורות חייו לפחות. נכון. אז למה צריך למה זה מועיל? צריך לשנות את החוק. נכון.
הבעיה היא שכשהמחוקק ישנה את החוק, יגיעו לבג"ץ. ואז בג"ץ כמובן יחסום את הדרך. מה לעשות? זה המצב. אגב, יש גם צווי איסור פרסום מורחבים, אני לא יודעת כמה הציבור מכיר את הנושא הזה, צווי איסור פרסום מורחבים, שהם בעצם צווי איסור על פרסום העובדה שהיה צו איסור פרסום על פרשה מסוימת. אני לא רוצה לסבך את הצופים שלנו, שלא ייכנסו לזה. כן, אני אומרת שוב, אתם רואים איזה מטריה רחבה של סמכות בית המשפט לוקח לעצמו כשהוא מוציא צווי איסור פרסום. אם זה לא דרך חוק בתי המשפט, אז דרך פקודת ביזיון בית משפט לגבי העניין של... במדינת ישראל אנחנו צריכים למצוא את האיזון המתאים, אבל בכל מקרה אדם צריך לדעת שברגע שהוא פוגע בביטחון המדינה, אם צריך לחשוף את השם שלו, חושפים את השם שלו. כמובן לא את התוכן. אני חושבת שגם בעבירות מין, אגב. אני חושבת שבעבירות מין... זה קצת שונה לגמרי, כי יש שם קטינים, ואנחנו לא רוצים לפגוע בקטינים. אני לא מדברת על הקטינים, אני מדברת על אותו אדם שביצע עבירות מין. אותו אדם שביצע את העבירות, לפי כתב האישום, מייחסים לו במי הוא ביצע את העבירות. גם אם את לא חושפת את השם, אז זה חושף את האנשים עושים. אני מתכוונת, לא, הכוונה לחשוף את השם, במובן הזה שאם יש נפגעים נוספים... החוק מדבר על זה, וזה אפשרי, וזה קורה. נכון, שאם יש נפגעים נוספים, הם יכולים להשתמש, לפנות לבית המשפט. כן, זה קורה, חוק מדבר על זה וזה קורה. נכון. בכל מקרה, אני חושבת שהנושא הזה של צווים, בסופו של דבר, הוא כלי יעיל, הוא כלי טוב, הוא כלי חשוב. נכון. אי אפשר לוותר עליו, אבל מצד שני צריך באמת, כמו שאמרת, למצוא את האיזונים הנכונים בין חופש הביטוי, בין הפגיעה מהשופטים. כן, בדיוק. בין הפגיעה בפרטיות, בין השמירה על ביטחון המדינה, כל הדברים מהסוג הזה צריכים להילקח בחשבון. ומשם נתקדם. טוב, אז מכיוון שהנושא של פרשת המרגל כל כך נמצא כבר על השולחן. תופסת כותרות כמעט בכל העולם. בדיוק, תופס כותרות כבר הרבה זמן. אני מניחה שצווי איסור הפרסום, יש צווי איסור פרסום על השם שלו ועל הפרטים שלו, ומה עוד? יש צווי איסור פרסום על השם שלו, הפרטים שלו ועל אותם אזרחים שהוא העביר להם את המידע, אותם הלשעברים שהפעילו אותו, או העביר להם את המידע, או שהם העבירו אותם, ברגע שזה ייחשף, ברגע שהם ייחשפו, אנחנו וכמובן גם על אותם... נבין את הסדר גודל של הנזק. וכמובן על אותם פעולות צבאיות שנפגעו... אם זה פוגע בביטחון המדינה, אז כמובן אנחנו לא נדבר על איזה פעולות צבאיות נפגעו, ככל ושהם נפגעו. אנחנו מדברים כרגע בגדול. אבל כן, יש. כלומר, גם על הפעולות הצבאיות האלה שנמנעו מלבצע בעקבות החומרים שזלגו באמצעות אותו מרגל, למעשה יש צו איסור פרסום. נכון. אנחנו נסיים את המפגש הזה בתקווה למפגשים נוספים. תודה רבה לך. תודה רבה. דמרי. לך ולכל הצופים, ותמשיכו לתמוך בערוץ טוב. תודה רבה לכל הצופים. אני מקווה שנהניתם מהשידור, ותמשיכו לתמוך בערוץ, ותתרמו כפי יכולתכם כל אחד, כמה שהוא יכול. תודה רבה לכם. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור, בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו. רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל, באומץ רב. אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.